הרב פפר, אתה ידוע כרב, גם דיין, גם מגיד שיעור, וגם אחד שמקדם תנועת, נקרא לזה, מחשבה חרדית תורנית בחברה החרדית. מעניין אותי, האם יש ניסיונות לפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני במגזר החרדי? ניסיונות לפתור אין עדיין, אבל לא כי... לא בגלל שלא ראוי שיהיו כאלה ניסיונות, אלא כי החברה החרדית לא רואה את עצמה במקום כזה שהיא מוכנה לקחת אחריות על נושאים של מדיניות, נושאים מדיניים. זה נכון גם בנוגע לכלכלה וגם בנוגע אפילו לדת ומדינה, קל וחומר בנוגע ליישוב הסכסוך. אז לא שאין דיבורים על זה ואין עמדות, אבל ניסיון של לקיחת אחריות ופתרון בפועל, זה עדיין לא הפשיב. זאת אומרת, אפשר להגיד שיש גורמים בחברה הערבית שעוד מפגינים נגיד השלטון הישראלי, החברה החרדית כל כך שונית שהיא בכלל לא מתערבת בנושא הזה בדרך כלל. בגדול נכון, לא שהחברה החרדית היא שולית, היא משפיעה, אבל היא בוחרת בקפידה את האזורים שבהם היא רוצה להיות דומיננטית ולנקוט בעמדה ואיפה שלא, ולכן יש גם השלכות בנוגע ל... הצפעה על תוכנית אוסלו, או הצפעה בנוגע לתוכנית ההתנתקות, וכך הלאה, שהחרדים לא הביאו עמדה, בוא נאמר, מאוד פוזיטיבית, אלא יותר היו מוכנים לזרום כדי לקבל את מה שהם רצו בפוליטיקה הישראלית, איפה שהיה אכפת להם. אבל זה לא אומר שאין להם עמדה כלשהי, זה פשוט שזה לא עדיין התפתח לכדי משהו אקטיבי וחיובי במישור הפוליטי. איך אתה מסביר את זה שבכאורה יש קווי דמיון בין חרדים לערבים? זה אמור היה ליצור שלופי פעולה או קרבה או לפחות פגישות פיוס, פיקוח נפש הרי? זאת שאלה טובה. תראה, מצד אחד אפשר לומר שיש דמיון לפחות של חלק מהציבור החרדי שהוא גם לא ציבור ציוני. כלומר, אין לו את החלק האידיאולוגי של הציבור הדתי-לאומי, אם זה הרב קוק, אם זה גם בלי הרב קוק, לחלק מהציבור החרדי אין את זה. אבל מצד שני, צריך גם להכיר בכך, שהציבור החרדי הוא מאמין גדול באתוס יהודי, אתוס יהודי לאומי. עכשיו, הוא לא מבטא את זה בשפה הלאומית המודרנית, אבל זה לא אומר שאין לו תפיסה לאומית יהודית, ולכן, אפשר לקרוא לציבור החרדי באיזשהו מקום ציוניות או ציונית רדומה. יש שם משהו ציוני, אבל זה לא ציוני במובן המודרני של תנועה פוליטית, אלא ציוני במובן של זהות יהודית חזקה מאוד בתור עם. עם ישראל, הרעיון של עם ישראל, עם ישראל זה רעיון עמוק ונוכח וקיים מאוד מאוד בתור הציבור החרדי. ולכן בסוף, יש כן חיבור, הזדהות, מכנה משותף עמוק בין הציבור החרדי לבין התנועה הציונית בווריאציה כזו או אחרת. בפוליטיקה זה מסתבך, והעובדה שהתנועה הציונית הייתה תנועה מאוד חילונית, אז זה מסבך. ואפילו מדינת ישראל הייתה סוג של אנטי-דתית, לפחות בתקופה של קום המדינה. אבל לכן גם הבריטים הערבים, סביב הנושא הזה של ציונות ואנטי ציונות, היא ברית לא טבעית. היא טבעית אולי לחלקים הקיצוניים מהשערים, חלק מהקבוצות, נטורי קרתא וכדומה, אבל למיינסטרים החרדי זה לא איזה שידוך... ומה לגבי המעמד הסוציו-אקונומי? שידוך משמיים, ומה לגבי המעמד הסוציו-אקונומי? סוציו-אקונומי, תראה, הציבור החרדי, הסוציו והאקונומי לא בדיוק הולך ביחד. בדרך כלל יש דבר כזה, מעמד סוציו-אקונומי. מי שנמצא בתחתית של המעמד הכלכלי, הוא גם בדרך כלל בתחתית של המעמד הסוציאלי. ולכן יש שם תרבות של פשע וסמים וזנות וכל מיני תופעות מאוד בעייתיות. הציבור החרדי הוא אמנם בנוגע לאקונומי, המצב הכלכלי הוא לא משהו. אבל דווקא במובן המעמד הסוציאלי, הציבור החרדי יש, אין הרבה פשע, יש דווקא אזרחות למופת בחלק, לא לקיחת אחריות אזרחית, אבל אזרחות טובה, ומעבר לכך, חיים רגועים וטובים. המשטרה יודעת
מה היא עושה, או הממשלה יודעת מה היא עושה, כאשר היא בוחרת בערים החרדיות בתור ערים ראויות לסגר או לעוצר או לא משנה מה. כי הם יודעים שהחרדים לא יעשו הפגנות אלימות, הם לא יעשו התפרעויות וכדומה. וגם בזה, אני אגיד לך משהו נוסף, גם בנוגע ליחס בין החברה החרדית לחברה הערבית, היא גם לא פשוטה בגלל החברה החרדית, יש לה כן אתוס גלותי. עכשיו, האתוס הגלותי מצד אחד זה מתח מול הציונות, אבל זה גם מתח מול הגויים, מול אומות העולם. והערבים, גם ככל שהם יהיו נאורים וטובים, הם עדיין אומות העולם. וגם פה יש לך איזושהי נקודת מתח. הבנתי, זה מספר שאלות לסיום. בעצם שאלה אחת משתי זוויות, מה הפתרון שלך שאפשר לעשות בשביל להוריד את מפלס העוינות, לקדם שלום, נקרא לזה, או שלום, או ביטחון בין חרדים לערבים, או אם אפשר להעמיק, אם זה לא הפתרון שלך, אז לפחות מה הפתרון שיוכל לעבוד, משהו. אז אני חושב שני דברים. קודם כל, הערך של השלום הוא ערך מובהק ביהדות, בדת. אין לנו ברכה, סדר ברכות, שלא מסתיים עם שלום. התפילה שמתפללים שלוש פעמים ביום מסתיים בברכת שלום, שים שלום. ברכת המזון מסיימים עם שלום, ברכת הכהנים מסיימים עם שלום, הכל מסתיים בשלום. אלא שאנחנו מתפללים את הברכות הללו ושמים את השלום באיזשהו מקום מטאפיזי, מקום מטאפיזי, מקום רוחני, איזה רעיון נשגב של שלום. לא חושבים על השלום במונחים ארציים. ולכן, קודם כל, הייתי מנסה להביא לתוך העולם החרדי הדתי, החרדי בפרט, את הרעיון של השלום במובנים ארציים. תבינו שהשלום שעליו אנחנו מתפללים הוא לא שלום בשמיים, הוא לא שלום רעיוני, הוא שלום פה וצריכים להשקיע בו, צריכים לחשוב עליו. אז זה א', ב', בנוגע לתהליכי שלום, הייתי מנסה לערב רבנים. יש אפשרות כזו. יש מספיק אנשים שהיום גם בתוך העולם החרדי מרגישים את האחריות הזאת. הם מספיק שנים חיים במדינה, מספיק מרגישים את המתח הזה, את הצורך הזה, להיות מוכנים. וככל שיהיו יותר נציגים, דמויות, שיש להם נראות חרדית נורמלית, לא קיצוני מנטור קרטה, אלא מיינסטרימים שמעורבים בכל מיני תהליכים, מתקשים לא יודע מה, הדבר הזה יכול להביא לידי איזושהי התקדמות. יהיה אפשר לצפות לאיזה פתרון קסם, אבל עצם זה שמערבים דמויות דתיות וגם רעיונות דתיים בתהליכי שלום, ולא הולכים מיד למחנה המשותף הליברלי, שהוא דווקא מחנה משותף מאוד חילוני, ואומרים מה יביא שלום, ככל שנהיה כמה שיותר חילונים, אז לא יהיה מתח דתי וזה יביא שלום. לא, כל אומה וכל צד יש לו מסורות, יש לו זיקה לדת, וכמובן, אם מדברים על הציבור החרדי, הוא רוצה לראות שיש לו הזדהות, שהוא לא מוותר על כל הערכים הבסיסיים למען השלום. ולכן לערב חרדים, לערב רעיונות דתיים שיכולים להשתלב טוב מאוד עם העיקרון של השלום, זה יכול לעשות הרבה טוב. אבל אם מערבים רבנים, מה הם יעשו? מתפגשו עם אנשי דת ואנשי ציבור מהמגזר הערבי ולהוריד את העוינות? כן, ככל שנוכל לעשות מפגשים של דמויות חרדיות שמוכנים, מוכנות להיפגש עם דמויות מקבילות מהצד הערבי, ובסוף מפגשים בין דתיים זה לא איזה משהו זר שמעולם לא היה, תמיד זה היה, והעיקרון הזה של לחיות ביחד זה סך הכל דבר שמופיע בתנ"ך, בתלמוד, בכל מקום, מפני איבה, ולא רק מפני איבה, אלא לקדם שלום. אבל אם לא, אף אחד לא ייזום את זה, זה לא יקרה לבד. אף אחד לא ילך לדפוק על דלתות של שכונות ערביות וליזום את זה. אתה נפגשת עם איש דת מוסלמי ערבי? בהחלט. הייתי חלק מפרויקט, אם אני זוכר נכון, זו הייתה יוזמה שהייתה קשורה לאוניברסיטה העברית, והיו לנו כמה מפגשים עם אימאמים. היה שם, זה לא היה הכי מוצלח בעולם, אולי בגלל הדמויות שנבחרו, אני לא יודע למה. זה היה סוג של כל צעד ניסה לעשות איזה שכנוע, עם שכנוע עצמי או כלפי חוץ, שיהיה לדעת יותר אמיתית ויותר נכונה ויותר כדאית, לא יודע, אבל הרעיון הוא נכון.
אתה תסכים, אז אם אני אזמין אותך להיפגש עם איש דת ערבי, לבוא ולדבר איתו בצורה, נקרא לזה, אחוותית, בשביל לקדם פה חיים משותפים בארץ הקודש? עקרונית, אם זה יכול להביא טוב, אז אני מוכן, אבל זה הכל תלוי, תלוי במסגרת, תלוי בפורום, תלוי מי הם האנשים. אתה מוכן. תודה רבה לך, רבי שרפלפל, היה תענוג לראיין אותך. שמחה רבה.